שלום לכולם. הגענו כנציגות של מפלגת כולנו לכבוד נשיא המדינה על מנת להמליץ על חבר הכנסת, ראש הממשלה המכהן ומן הסתם גם הבא, בנימין נתניהו, לקבל את המנדט להרכבת הממשלה. עברנו מערכת בחירות מהיצריות שידעה מדינת ישראל. צפו פה שסעים, פערים, יריבויות, אפילו על רמה של סנאות בתוך החברה הישראלית. וזה דבר שמדאיג את כולנו. והרכבת הממשלה זה דבר חשוב, אפילו חשוב מאוד. אבל האיחוי של הקרעים האלה והניסיון לקרב בין החלקים בחברה הישראלית הוא אפילו יותר חשוב מהרכבת הממשלה. מפלגת כולנו, על 10 המנדטים שלה, תפעל ותהיה הגשר ותהיה הגורם המאחד בין כל הפלגים. תודה רבה לכם.